אתם פה עם רוני, כמו שאתם רואים, אני במיקמק, כמו שאמרתי בסרטון הקודם, אני עולה על כדור הפורח ללאס וגאס. או לא לאס וגאס. אני בלאס וגאס, אני לוחצת על גלגל המזלות, אני לוחצת על הכפתור האדום, בואו נראה במה זכיתי. כמו שאתם רואים, זכיתי סיבוב חוזר. מקווה שיהיה לרוני מנוי. אם יהיה לה מנוי, אני אתרום לה כל כך הרבה דברים. בואו נראה במה זכיתי. זכיתי במתנה. אני באמת שיהיה לי את המתנה הזאת. לחבילה סגולה. כולם זוכים באדומה. חבילה סגולה זה מנוי. איקס. אני עושה פה איקס במיקמק שלי, ובואו נראה במה זכיתי. אני עושה כל הפריטים, שיער, כובעים, משקפיים, נעליים, רקעים, אביזרים ותגים. לא זכית בכלום, זה על זה. רוני, את צריכה לצאת, ואז נראות את זה. אוקיי, בוא נראה. לא, זכית באמת. בתג כזה יפה. היה לי. נראה לי. בוא נראה במה זכיתי. בוא נראה במה זכיתי. זכית בנעליים מרחפות. מתי עשית לי את זה? בוא נראה במה זכיתי. טוב, לא זכיתי בכלום, לא נורא. כן, נורא. ולסיום, אנחנו נשחק במשחק שאותו אני הכי אוהבת, מונדו ספלאש. ותגידי לסיום, נמליץ על הערוץ שלך בבקשה. ולסיום אני אמליץ על ערוץ שמי שאוהב קלאש רויאל ישחק בזה. אני עושה כאן התחל. קוראים למשחק זה מונדו ספלאש. כמו שאתם רואים, יש זמן.
חיים. כמו שאתם רואים, לא עברתי. נחזור אליכם בסרטון אחר מחר. תודה רבה שצפיתם, ביי ביי.